סכנין עלתה השבוע לכותרות בזכות המאמן של אלישע לוי שחתם במכבי חיפה, אבל לאלישע יש עוד משימה אחת בסכנין, להביא את הקבוצה לאירופה. בוזגלו עם 10 בישולים, שולח את זה לתוך הרחבה, כדור לא מגיע לאף אחד באדום, שוב בוזגלו, פסר מולו, כדור לתוך הרחבה, והעדיפה הזאת של אוהד כהן. ניסיון ראשון של סכנין, כדור מסוכן של בוזגלו, כולם חיכו להגבה, הנה זה הולך לשער, אוהד כהן מגיב טוב ומוציא את זה לקרן. עוד מבט אחד על הביתה מסוכנת של בוזגלו, אוהד כהן היה קצת מחוץ לשער והצליח בשנייה האחרונה להדוף את זה. כדור הולך לפסר, צריך לבוא לכדור ולא לחכות לו, טעות של פסר. עכשיו יבוריאן שולח את זה לאמצע, הנה בא נגיחה והכדור הזה בפנים, 1-0. שער מהיר מאוד, 3 דקות וחצי במשחק, החגיגה של בוגדן אפוסטו. מה קורה למכבי פתח תקווה? איזו פתיחה גרועה של הקבוצה הזאת. 1-0 לסכנין, 150 אוהדים שהגיעו מסכנין חוגגים עכשיו. השער הרביעי העונה של בוגדן אפוסטו. זה התחיל עם הוצאת כדור של אוהד כהן, פסר לא בא לקבל את זה, עכשיו יבוריאן שולח את זה לתוך הרחבה, הנה הנגיחה והכדור הזה הולך לרשת. 1-0 סכנין. בואו נראה את זה שוב, איליה יבוריאן עם הבישול הרביעי, הנגיחה הזאת והכדור הזה הולך לפינה, אוהד כהן רק מצליח ללטף. 1-0 לסכנין, יופי של שער. עכשיו סכנין להתקפה מתפרצת עם יבוריאן, מחזיר את זה לבוזגלו, צמח רודף אחריו, בוזגלו מעביר את זה עכשיו לאמצע, קולמה במצב מצוין לעשות 2-0, קולמה, עדיין קולמה, יציאה של אוהד כהן, ועכשיו באה הרחקה, זה עדיין לא נגמר, הכדור חוזר לאפוסטו, עדיין סכנין, יבוריאן עכשיו שם את זה בפנים. 2-0, 15 דקות במשחק, קודם יבוריאן בישל, עכשיו הוא כובש את השער השביעי שלו. האוהדים של סכנין בשמיים. 2-0 חד וחלק לסכנין. פתח תקווה בשוק, בהלם, פשוט לא במשחק הזה. כמה גרועה יכולה להיות קבוצה כמו מכבי פתח תקווה. הנה הכדור מגיע לקולמה, עושה את זה יפה פעם אחת, היציאה טובה מהשער של אוהד כהן. הנה באה החכה של דמרי, הכדור חוזר עכשיו ושוב מוקפץ לתוך הרחבה, יבוריאן לא מכוסה מקו 5, אוהד כהן מרים את היד, רוצה נבדל, לא מקבל. 2-0 לסכנין, כבר אחרי 15 דקות במשחק הזה. הנה עכשיו אפוסטו מקפיץ את זה לתוך הרחבה, רואה את יבוריאן, הוא בעצמו לא מאמין כמה הוא פנוי. 2-0. אסמאעיל עמר מסובב את זה, מאיר כהן נשאר בשער. עכשיו ניצן דמרי לאמצע, זה צריך להיות שער. עוד ניסיון אחד של עומר דמרי והכדור הזה מורחק, אין שער גם מזה למכבי פתח תקווה. שוב אסמאעיל עמר מעלה את זה והכדור בידיים של מאיר כהן. אם מזה פתח תקווה לא עושה שער, אז אני לא יודע ממה כן. בואו נראה את זה שוב, הנה ההגבה של אסמאעיל עמר, הכדור מטייל לו שם בתוך הרחבה, מגיע לניצן דמרי, מעביר את זה לאמצע. הנה הכדור עכשיו נעדף בסופו של דבר, ממש מקו השער. עומר דמרי הולך את זה לג'פרית, זה מצב טוב לפתח תקווה, הכדור הזה הולך לאמצע. פתח תקווה רוצים פנדל אחרי נגיעת יד של פטיאיה ולא מקבלים. אלון יפת אומר היה כדור ירוי. הנה ג'פרית זה שולח את הכדור, פוגע ללא ספק ביד של פטיאיה, אבל אלון יפת אומר שאין כאן מקום לפנדל. עמר מסובב וזה יכול להיות שער עצמי, אבל עדיפה גדולה מאוד. אפוסטו שם שם את הרגל, הרבה מאוד מזל, מאיר כהן מגיב מצוין. הנה אסמאעיל עמר מסובב את זה, אפוסטו מנסה להרחיק וכמעט הכדור הזה נוחת ברשת. איזו התופפות יפה של מאיר כהן. בוזגלו עם קרן קצרה לקולמה, עושה תרגיל יפה לג'פרית, זה קולמה, צריך להעביר את זה לאמצע. איזו טעות של אוהד כהן, ואיליה יבוריאן שם עוד אחד ברשת. 3-0 לסכנין, לא מתאים לאוהד כהן. אוהדי סכנין חוגגים, זו כבר תבוסה. אוהד כהן כנראה מושפע מהקבוצה שלו. איזו טעות, הנה קרן קצרה, בוזגלו, קולמה עם הסיבוב. איזה שחקן גדול, פשוט גדול קולמה. הנה אוהד כהן עם הטעות הגדולה הזאת, ויבוריאן עם השער השמיני שלו העונה והשני הערב. 3-0 לסכנין. רבח לבוזגלו,
שוב הכדור של רבח, מעביר את זה לאבוריאן, והכדור הזה עכשיו נעדף. כמעט 3 לאבוריאן, דקה 90. מהלך מצוין של סכנין. רבח מעביר את זה לאמצע, הפעם אוהד כהן מצליח להגרף את זה לקרן. בוזגלו מעלה את הכדור הזה, והנה הרביעי! מהרן אבו ראיה מחליף, 4-0 לסכנין. איזו בושה למכבי פתח תקווה, קטסטרופה. דקה 90, אוהדי סכנין שוב חוגגים בפעם הרביעית, וזהו המחליף, מהרן אבו ראיה. הנה הבעיטה הזאת של בוזגלו, בישול מספר 11 לבוזגלו. מהרן אבו ראיה ממשיך את זה לרשת מקרוב. תראו כמה הוא פנוי, זה פשוט לא יכול להיות מבחינת ההגנה של פתח תקווה. והמשחק הזה מסתיים 4-0 משפיל מאוד, שנותנת כאן סכנין בעורבה.